שלום, כאן הצדוק מאתר גאדג'טי, והיום אנחנו עם סמארטפון שוק הביניים של שיומי, אחד מהסדרות הפופולריות ביותר בישראל, סדרת הרדמי נוט, כאן יש לנו את דגם 5, רדמי נוט 5, מחשב שוק ביניים סופר פופולרי בישראל, בגלל מסך גדול ומפרט די עשיר שאנחנו ביד נדבר עליו. אז תלכו כאן את האריזה שמגיעה כמובן ביבוא רשמי של המילטון, היבואן הרשמי של שיומי. מאחור כאן יש לנו את המפרט, בואו ניתן הצצה פה. מקווה שאתם יכולים לראות שהאור לא בהיר מדי. יש לנו כאן את ערכת השבבים סנאפדרגון 636, סוללת 4000 מיליאמפר, זוג מצלמות אחוריות ומצלמה קדמית 13 מגה פיקסל, שזה מעניין, ומסך 5.99 אינץ', כמעט 6 אינץ', ביחס של 18:9, היותר ויותר פופולרי. המחשב מגיע עם 4 ג'יגאבייט רם ו-64 ג'יגאבייט זיכרון מובנה. זאת אומרת שלא יחסר לכם יותר מדי זיכרון, אני רוצה לצלם הרבה תמונות, שהמחשב הזה גם אמור להציע מצלמות לא רעות בכלל. כאן יש לנו את הגרסת הגלובל ורשת, כמו שאתם יכולים לראות, זאת אומרת הגרסה הבינלאומית שמגיעה יכולות הפלייסטור, שכמובן ככה כל הגרסאות שמגיעות ביבור רשמי לישראל. אם אתם קונים מחול, שימו לב שאתם קונים את הגרסה הגלובלית. אז בואו נעבור לפתיחת קופסה, ואחרי זה נעשה הצצה ראשונה זריזה למכשיר. אז קודם כל אני קצת מתרגש, כי הרבה זמן לא עשיתי פתיחת קופסה של מכשיר שוק ביניים, אבל כאן באמת מדובר בדגם שפופולרי מאוד. אתם מחפשים אותו המון אצלנו באתר בגאדג'טי, אנחנו רואים שאתם גם רוכשים אותו המון, אז באמת החלטנו לעשות לכם סקירה שבאמת תוכלו לראות מה אתם מקבלים עם הדגם הזה. אז תיזהרו כמו שאתם פותחים את הקופסה, גם השתדלתי לזהר. חוויית פתיחת קופסה, הדי סטנדרט של שיומי, לא יותר מדי יוקרתי, אתם יכולים לראות כאן את מדריך המשתמש, אנחנו כמובן נשים אותו בצד, נזרוק אותו הצידה, יש פה כל מיני דברים, בוא נראה שפה בפנים בעצם, אנחנו פתיחת קופסה הרי, לא? מגניב. מגיע עם מגן קייס שקוף, בואו נראה לכם רגע מה יש, איך הוא נראה, רואים מקום לטביעות אצבע, ומה יש לנו כאן, מערך צילום כפול מאוד דומה לזה של אייפון X. מגניב שזה מגיע באריזה, אני תמיד אוהב שקייסים מגיעים באריזה, והנה המכשיר, וואו, האמת שהוא די מרשים. יש לנו פה את הגרסה הלבנה, שהיא קצת זהובה, סוג של רוז גולד, אבל לא רוז, נקרא, לא ממש ורוד. מאוד מאוד יפה אני חייב לציין, המכשיר ממש נראה טוב, גדול, שאני אוהב מכשירים גדולים, במיוחד בשוק הביניים זה משהו מאוד מרשים. המכשיר מגיע עם 8 ליבות, עם מעבד כמו שאמרנו, שהוא חלק מערכת השבבים סנאפדרגון 636, אמרת מספיק עוצמתית לכמעט כל דבר שתדרשו. מצלמות ה-AI החדשות של שיומי, שגם הגיעו במכשיר הדגל של החברה, ואנחנו עוד נעשה פתיחה ראשונית של המכשיר. יש לנו כאן עוד מדריך קטן, כמובן כבל ה-USB ל... רגע, וואו, זה לא USB-C, זה מיקרו USB. מעניין מאוד למה שיומי עשתה את זה במכשיר כזה, מכשיר די חדש ומגיע עם פלטפורמה חדשה גם. אוקיי, אז זה מיקרו USB, זה לא USB-C. וכאן מטען שקע קיר, אמור להיות סוג של טעינה מהירה, כי זה פלטפורמת הסנאפדרגון. כאן בפנים יש כאן את מתקן חילוץ הסים, שהוא כרגע לא ממש מעניין אותנו. אז בואו נוריד את הניילונים, שזה בעצם החלק הכי מרגש בכל פתיחת קופסה, ואין לי מושג איך אני מסיר פה את הניילון, כי זה נראה כמו מגן מסך. בואו ננסה רגע, אם זה פה, כן. ניתן לו קצת דחיפה קלה, הוא ייפתח לנו. בבקשה, איזה כיף. תענוג, תמיד תענוג. בואו נלחץ את הדברים, מציק לי בעין. בסדר, חזרתי הכל. נלחץ להפעלה ראשונית. יש לו קצת סוללה לפי מה שנראה. אני מאוד אוהב את הייצור, אני חייב לציין שהשוליים המעוגלים מאוד מאוד נראים טוב, במיוחד ביחס למבנה המכשיר. המכשיר צר וארוך, שאני אישית די אוהב, אני חייב לציין, הייצור שלו ממש לטעמי. אתם יכולים לראות כאן שזה מתכת ולא זכוכית, שזה נורא טוב, זה אומר אבל שאין טעינה אלחוטית כאן, שבאמת אין צורך במכשיר שוק ביניים בדרך כלל, זה לא אופייני למכשיר שוק ביניים. אני גם פחות מתלהב מזה, זה פחות שימושי בשבילי. אבל זה לא דיל ברייקר מבחינתי, אם אתה עושה מכשיר שוק ביניים, אז לא הייתי פוסל על זה. בואו נעשה הפעלה ראשונית זריזה. מ-UI 9, גרסת הממשק האחרונה של שיומי. אני אריץ נורא מהר את כל ההגדרות, וההתקנה הושלמה. רגע, נעשה לכם בפוקוס יותר. הנה עכשיו הוא טוען את היישומים. אני חייב לציין שאני מאוד אוהב את המבנה של המכשיר, הוא מרגיש פשוט טוב ביד. ההפעלה הראשונה הייתה די זריזה, שזה אני גם אוהב. אתם יכולים לראות כאן את המכשיר מכל הזוויות. כמובן מערך הצילום שנורא נורא דומה לזה של אייפון X. יש ים אפילו למסע להסתיר את זה. בואו נעבור רגע להיקף של המכשיר. יש לנו כאן את מסך ה-5.99 אינץ' ביחס של 18:9. נתמקד בפרטים הטכניים יותר בסקירה המלאה. מצד ימין, כפתור ויסות הווליום, כפתור הנעילה, הפעלה, הדלקה. מצד שמאל, חריץ, אסים. יש לנו כאן מלמעלה מיקרופון ומשהו שנראה כמו אינפרה, אני צריך לבדוק שזה באמת אינפרה. יש לנו כאן חיבור מייקרו USB, שזה מעט מאכזב אותי באופן אישי לפחות. לא מבין למה לבחור ללכת בחיבור הזה שהוא קצת ישן.
נראה לכם אותו. רמקול, עוד מיקרופון, חיבור לאוזניות, שזה תמיד חשוב ותמיד נחמד שיש, אני לא ממש אוהב שמסירים אותו. וכאן המכשיר. בואו נעשה את הפתיחה. אתם יכולים לראות כאן אותו. בבקשה. אז המכשירים עם ממשק MIUI, כאן MIUI 9, הממשק העדכני ביותר, סופר מהירים. בואו נראה איזה גרסה של מערכת ההפעלה מגיעה מותקנת עם המכשיר. כמובן אנדרואיד, אבל בואו נראה איזה גרסה של אנדרואיד. יש לנו כאן את אנדרואיד 8.1, מגניב לאללה. זאת אומרת שיש לכם כאן את הגרסה העדכנית, בטוח שזמינה היום. ואתם יכולים כאן את מהירות הדיבורות, 4 ג'יגאבייט רם, ושאר הפרטים הטכניים שאנחנו נדבר עליהם בסקירה המלאה. אז עד כאן את יועצת אומת גאדג'טי, עם השיומי רדמי נוט 5. כנראה אחד מחשב שוק הביניים שהכי שווה לכם לעקוב אחרים, אז אנחנו נעשה באמת סקירה מלאה בקרוב. זו הייתה פתיחת קופסה, הצצה ראשונה, אני מקווה שנהנתם. עד כאן את יועצת אומת גאדג'טי, להתראות.